שלום לכל האנשים. מחמם הלב באמת לראות הרבה נשים, אני רואה גם גברים, אבל זה אחרת בכינוסי נשים. אז אוקיי, אז אני אישה בדואית, עורכת דין, שהתחלתי, אני קוראת לזה, אני שומעת גם את המילה מסע אצלכם, אבל גם אצלי זה התחיל במסע אי שם בשנת 98, שהתחלתי את לימודי המשפטים שלי, בעצם את הלימודים האקדמיים שלי. וכן, אני במקור שלי, גם המשפחה שלי כיום נמצאת בכפר בלתי מוכר בשם הסדר, שנמצא על קו דימונה. זה בטח אתן מכירות מה זה כפר בלתי מוכר, ומה זה בשביל נערה ובשביל צעירה בדואית לצאת מהמקום הזה. מה זה כפר בלתי מוכר? בעצם כפר בלתי מוכר, שאנחנו נוסעים, ואני שמעתי שיש פה נשים מכל הארץ, גם מאילת, שנוסעים ורואים כל מיני בתים כאלה מפוזרים על הצירים הראשיים, בסמוך לצירים הראשיים. אז אחד מהם זה הכפר שלי, זה אנשים שנמצאים על האדמות שלהם, על הקרקעות שלהם, בדואים, אבל בלי הכרה, בלי תשתיות, אין חשמל ארצי, אין מים בצורה מאוד מסודרת, אין פינוי זבל, אין שום דבר, והבתים האלה כל הזמן תחת סכנה של הריסה יומיומית. למשל, הכפר שלי הסדר, זה כפר שכבר הודבקו בו כמה פעמים, זה אלפי אנשים, על הבית של המשפחה שלי, צווים, פשוט מגיעים בקבוצה, 11 צווים על 11 בתים, כאילו רק של המשפחה שלנו, שזה התראה. התראה שמאלצת את האנשים לפנות לרשות, להסדרת ההתיישבות הבדואית, ולהתחיל, המטרה היא להניע את האנשים להגיע להסדר. הסדר, לזוז לכפר סמוך, לעבור למקום אחר, זה כל מיני, זה איזושהי אסטרטגיה להביא את האנשים למשא ומתן סביב הבעלות על הקרקע, ובעצם כדי להזיז אותם למקום אחר. וזה חיים, בעצם אין בתי ספר, אין שירותי בריאות שם, אין שירותי רווחה, בעצם זה בועה, אין שום דבר שם, זה צריפים, פחונים כאלה, חלק אוהלים, ואנשים פשוט נמצאים שם, וזה מה שהם מכירים, ואלה הם החיים שלהם. הרוב הגדול מגיע ליישובים הסמוכים, למשל אצלנו הסדר מגיע ליישוב ערערה בנגב, שזה הכפר הסמוך, שם גם אני למדתי את הלימודים שלי, לימודי בית ספר יסודי, תיכון, שם בעצם סיימתי. בתחילת הדרך שאני מדברת על אמצע שנות ה-80, זה אצלי התחיל, בעצם לא הייתה גם תחבורה, כאילו בכלל אין תחבורה, אבל גם כיום בשנים האחרונות יש הסעות מסודרות של המועצות לכפרים הבלתי מוכרים, אוקיי? אבל אז היינו צריכות פשוט ללכת ברגל, של חצי שעה, 45 דקות, ילדה בכיתה א' ללכת ולהגיע לכפר הסמוך, גם בחום, גם בגשם, ולא משנה באיזה תנאים ובאיזה מציאות חיים צריך להתמודד, רק כדי לרכוש את ההשכלה, כדי ללמוד. זה משהו שהרבה אנשים יגידו, וואו, זה כאילו זה לא ייתכן שזה במדינת ישראל, אבל זה באמת היה ככה שאנחנו נאלצנו להגיע. אני יכולה לספר גם מהמקום שלי כיום, כעורכת דין שהיא מטפלת בנשים בדואיות, והמשרד שלי מטפל באמת עם ראייה מגדרית, פמיניסטית, אני מייצגת רק נשים בדואיות. אז היום אני פוגשת גם אימהות וגם צעירות, לצערי, שכיום בשנת 2019 יש צעירות שלא מצליחות להשלים את הלימודים שלהן. יש ילדות שעכשיו אמורות להתחיל ב1 לספטמבר את הלימודים שלהן, אבל הן לא שם. הן לא שם מהרבה סיבות של חוסר תפקוד של המערכות שמסביב,
אוקיי? שאמורות לדאוג שהן יגיעו לשם, אבל חלק גם מזה שאותם אבות ואותן משפחות חושבים שהבנות האלה כבר סיימו ו' או הגיעו לגיל של התבגרות ושל בגרות מסוימת, ואז המקום שלהן זה להיות בבית. וקל מאוד להביא אותם להיות במקום הזה. חלק מהצעירות האלה זה בגלל המצב של העוני. ענת התחילה בהתחלה עם קצת נתונים על החברה הבדואית, אבל מעל 80% מהחברה הבדואית, מהמשפחות, הן נמצאות מתחת לקו העוני. 80% מתחת לקו העוני, שזה מגיע, בכפרים הבלתי מוכרים מגיע לנתונים של 90%. נתונים כאלה של עוני ושל מחסור. בסופו של יום הצעירות האלה משלמות את המחיר של כן להישאר בבית, כי אין מה לתת וכי אין מה לרכוש, ואז קל להיות בבית, לעזור לאמא ולהיות חלק בתוך הבית, ובעצם להתנתק מהזכות, בעצם נגזלת ממנה הזכות הכי בסיסית לסיים י"ב במסלול הטבעי שאמור להיות ברור ומונגש עבורה. זה מאוד מצער שלצערי לפעמים גם מקרים שמגיעים לפתחו של בית המשפט לענייני משפחה ובתי הדין השרעיים, גם שם אחרי התערבות לא מצליחים להחזיר את הצעירות האלה לספסל הלימודים, כי ההתנגדות של האבות היא כל כך חזקה וכל כך מכריעה, שהאבא פשוט ברוב חוצפתו אומר אפילו לשופטת, אבל היא לא רוצה, צעירה שהיא עוד לא מלאו לה 18 שנים, לא רוצה להגיע לספסל, לא רוצה ללמוד. תמוה מאוד. אבל הציפייה היא שמערכות המדינה, המוסדות השונים, קציני ביקור סדיר, שירותי הרווחה, העו"סים לסדרי דין, ייקחו את התפקיד שלהם כמו שצריך, ויתמודדו עם האתגרים האלה, וידאגו בצורה הכי מקצועית, כן, להביא את הצעירות האלה לספסל הלימודים. זה אחת הדברים שאנחנו מתמודדות איתם. אז לגדול בתוך המציאות כזו, אני מאמינה שהרבה צעירות יכולות לוותר ולהרים ידיים, כי המציאות כל כך מורכבת, אבל לנגד עיני נשים וצעירות אחרות, ואני חושבת שאני חושבת שלפעמים שואלים אותי כאילו איך הצלחת להגיע ואיך הצלחת ללמוד ואיך הצלחת להגיע למקום הזה של לעזור ולסייע לאנשים בכלים המשפטיים שיש לך, וזה הידע שהצלחתי לרכוש אותו דווקא בגלל המציאות המדכא והמציאות המורכבת. אני לקחתי את עצמי בידיים, אבל אני לא אגיד שזה איזשהו מזל או נס, אלא היו כוחות שסייעו לי בתוך הבית שלי, בתוך המשפחה שלי, שהביאו אותי למקום הזה שאחרות לא יכולות לפגוש. ולכן אנחנו לא צריכות לשים את כל כובד המשקל שלנו רק על נסיבות מקריות שאנחנו נצליח לממש את עצמנו. זה משהו שאמור להיות מונגש לכל הנשים ולכל הצעירות. אז בנתונים כאלה של 30% מהמשפחות הבדואיות חיות מגמלת הבטחת הכנסה. גמלת הבטחת הכנסה, זאת אומרת, זו גמלת העוני בעצם. זה המקסימום שלה לאמא עם 2 ילדים, זה 3,300 שקל. 3,300 שקל. אי אפשר לחיות בכבוד מכמה אלפי שקלים כאלה. זה נתון אחד שאנחנו מוסיפים אותו לצד הנתון של 18%, 6,500 משפחות שהן משפחות פוליגמיות, 18% בנגב. אנחנו פעם לפני שהוועדה הבין-משרדית התחילה להתכנס, חשבנו שהנתונים הרבה יותר גדולים, מגיעים לפי הערכות שלנו של הארגונים ל-30%, אפילו ל-40%, והנה הוועדה מגיעה לפני שנתיים, הוועדה הבין-משרדית של משרד המשפטים, ואני אגיד כאן בהקשר הזה,
הוועדה לא התחילה לעבוד בחלל ריק. והוועדה לא חלמו איזשהו חלום כמה אנשים שישבו במשרד המשפטים והחליטו שהם רוצים דווקא לטפל בתופעת הפוליגמיה. זה לא היה על סדר היום של אף אחד. ואם אנחנו מסתכלות היום, לצערי, ואנחנו כמה צעדים לפני הבחירות בספטמבר, באמצע ספטמבר, גם הסוגיה הזו היא לא על הסדר יום של אף מפלגה ושל אף רשימה. והיה צורך לקחת את הסוגיה הזו שהיא כל כך פוגעת בהרבה נשים, הרבה ילדים והרבה משפחות. והאמת מעט מאוד שמענו על נשים שורדות התופעה או נשים נפגעות, מעט מאוד, כי מי מסתכל לאנשים האלה בעיניים? אלה נשים שהן חיות במציאות של הישרדות. יש את המחקר של עמותת סדרי שמדבר על אחוז מאוד מאוד גדול. אני חושבת 80% מהנשים הבדואיות שנמצאות במצב של הישרדות יומיומית, של לקום בבוקר ואיך אני אצליח להאכיל את הילדים, לעמוד על הרגליים, לשרוד ולהישאר בחיים. זה המציאות של הנשים הבדואיות. אם אנחנו מדברות גם על הדוח של האלימות במשפחה, כי דוח ראשוני שיצא אז בשנת 2013-2014, ולראשונה שם את הסוגיה של אלימות נגד נשים בדואיות על סדר היום ועל הדיונים גם של הכנסת ושל הוועדות השונות, זה צמח מתוך הפעילות של השטח ומתוך הצורך של אנשים שפתאום אנחנו לא נטפל רק במקרים פרטניים ולא ניתן עזרה ראשונה, אוקיי, ונשים פלסטר רק למקרי הצורך ומקרי החירום שמגיעים אלינו. אנחנו צריכות גם לתת את המענה לבעיות רוחב, לזהות את הבעיות האלה ולתת את המענה, כי לא כל הנשים יגיעו לפתחנו ולא כל הנשים יצליחו להגיע גם לפתחנו, ושרואים שיש עצימת עיניים סביב הנושאים שמעסיקים את הנשים הבדואיות, אז אנחנו לא יכולות להמשיך ולשתוק. ומכאן באמת כמה המעורבות ואיך ולבסס את כל התופעות האלה, צריך לבסס אותם בנתונים ובמידע. וזה מה שאני עשיתי, דרך ניירות עמדה, דרך דוחות, לבסס אותם ולהביא את הנתונים אל מול הפקידות, אל מול המשרדים השונים, ולדרוש לפעול ולהתערב, וזה בעצם מה שהביא גם את המעורבות של המשרד לביטחון הפנים בהקשר של רצח נשים ואלימות במשפחה, שלצערי אנחנו עדיין ממשיכות לשמוע כל הזמן על רציחות ועל פגיעות של נשים, על רקע היותן נשים, על רקע מגדרי, וגם הסוגיה של הפוליגמיה שאנחנו שמנו אותה גם אל מול היועץ המשפטי לממשלה, אל מול משרד המשפטים, אל מול גם המשרד לביטחון הפנים, כמי שאחראים להבטיח את הזכות לחיים בכבוד ובביטחון לנשים הבדואיות. ולכן שאנחנו, זה בעצם הניסיון שלי וגם של נשים אחרות אקטיביסטיות, להביא את החוויה ואת הסיפור של האישה הבדואית, וזה לא יישאר רק בגדר איזושהי אמירה או פעילות שלנו, אנחנו כאקטיביסטיות שמגיעות ממקום מסוים. מה זה בעצם פוליגמיה? מה זה חיים של אישה בתוך תא פוליגמי? התופעה היא תופעה חברתית שבה הגבר מחליט לשאת עוד אישה אחת על האישה שלו. זאת אומרת, אישה נוספת שמתחתן איתה, והוא עדיין נשוי לאישה הראשונה, שיש לה גם ילדים, יש משפחה, אבל הוא מחליט שהוא רוצה לנהל עוד משפחה, להקים עוד משפחה נוספת, אוקיי? עכשיו, התופעה הזו מתקיימת במציאות חברתית כלכלית מאוד קשה, שאין בה אמירה לאישה או עמדה או יכולת להתנגד לתופעה ולשים לה קץ. ולכן, וגם ברוב, ואנחנו רואים את זה, גם חלק מהניסויים האלה נעשים בהתחלה בסוד, בסודיות, כאילו, זאת אומרת זה לא מפורסם, ולאט לאט
זה מתגלה לאישה הראשונה, והתוצאה בעצם זה הגבר בנתונים של העוני ושל הבטחת הכנסה, הוא לא יכול באמת לקיים את שתי הנשים. הרוב הגדול זה גם גברים שחיים על פוליגמיה מגמלאות המוסד לביטוח לאומי, אז איך גבר כזה יכול לספק את הצרכים של האישה הראשונה ושל הילדים, אוקיי? של תת תעסוקה גם בקרב נשים בדואיות בגלל המציאות החברתית כאן בנגב. ואז פתאום הנשים האלה נפלטות החוצה, נשים עניות, ילדים עניים, חוץ מהנטל הכלכלי והצורך לתמוך בנשים האלה מבחינה כלכלית, וכמובן כל ההשלכות של זה על המעמד האישי משפחתי שלהם, של תביעות מזונות, תביעות גירושים בשנים האחרונות, כל הפן הזה, גם תביעות של משמורת ברגע שהגבר לא בתמונה ולא קיים ולא מתפקד, אז גם האישה הזו פתאום ביום אחד בהיר הופכת להיות הכל, האחראית על הכל, ממצב קודם שפשוט לא ידע לעשות כלום. הוא היה דומיננטי, הוא תפקד, הוא יצא, הוא זה שהחליט על החלוקה בתוך הבית, על המשאבים, על כל הדברים האלה, ופתאום היא צריכה עכשיו להתחיל להתנהל לבד בתוך מצוקה. עכשיו, כל המחקרים, וגם לא צריך מחקרים, אני ביום יום שלי פוגשת כל הזמן נשים מקרוב ומרחוק, אני לא חיה מחוץ ליקום, אני נמצאת בתוך החברה הבדואית, רואה את הסבל של הנשים, הסבל הנפשי, כמה שהתופעה פוגעת בדימוי העצמי של אותן נשים. הנשים מתחילות לצרוך תרופות נגד דיכאון, מגיעות למחלקות הפסיכיאטריה. נשים פשוט מתמוטטות. זה יום אחד שאישה צריכה פשוט עם מספר ילדים, עם אין עבודה, אין שום הכנסה, היא צריכה להתמודד עם העול הזה לבד, גם סביב מה שקורה לה, גם בתוך החברה מסביב, שאין גם תמיכה בכלל למצב שלה. הרבה נשים שמעתי מהן, כאילו שמצופה מהן להשלים עם המצב הזה. מה פתאום עכשיו הן נכנסות לאיזושהי מועקה נפשית וקשה להן ולא מתפקידות? להפך, הן צריכות להיות חזקות, להמשיך לתפקד גם בשביל הילדים שלהם. ולכן האמירה שלי גם בשנים האחרונות יותר ויותר לנשים, נכון, היא צריכה להיות חזקה גם בשביל הילדים שלה, אבל קודם כל היא צריכה להיות חזקה בשביל עצמה. אם לא תדאג לעצמה, אז גם לילדים שלה היא לא תוכל לדאוג, ומבחינתי האמירה שלי, תוציאו את זה החוצה, תדברו את הכאב שלכם, תחשפו את זה, גם אם זה לא לגיטימי לדבר על זה ולחשוף את זה, אל תפחדו להגיד שזה קשה לכם, שזה כואב לכם, שזה לא בסדר, ולבקש, לפנות ולבקש עזרה ולבקש סיוע. זה כל ההשלכות של הפוליגמיה, ואם הייתה עומדת כאן עכשיו לידי אישה, אני בטוחה ב200% שהייתה מבטאה את זה ומביעה את זה בצורה הכי טובה. אני מזמינה אתכן גם לקרוא את דוח העדויות של נשים נפגעות הפוליגמיה משנת 2017, שזה מפורסם גם באינטרנט, בגוגל אפשר פשוט לעשות חיפוש קטן, ואז לעלות שם על דוח של עדויות מאוד מאוד קשות של נשים שמספרות על החוויה שלהן בצל חיי הפוליגמיה. ועכשיו, זה לא המלכוד שלה רק בתוך החברה, שלא מצליחה להבין את הכאב שלה ומתעלמת ממנו והוא שקוף. עכשיו, הנשים האלה, גם שהן מגיעות לבקש את העזרה מהמדינה, מהמוסד לביטוח לאומי בהקשר הזה, או אפילו גם משירותי הרווחה, מהעובדים הסוציאליים. לעובדים הסוציאליים, ברוב המקרים, אין מענה לנשים האלה. זה אפילו ברמה שהיא, נכון שאישה יושבת מול עובד סוציאלי, הוא אמור לתעד כל מה שהיא כותבת, זה נכנס לתוך התיק שלה כדי לגזור מזה פתרונות לטיפול ולהתערבות.
זה לא קורה, זה לא מתועד. שנתבקש משרד הרווחה לתת תמונת מצב על אחוז הנשים, זה לא קרה. אין להם, תמיד חרטטו, תמיד המציאו כל מיני סיבות ותירוצים למה אין להם נתונים, וברגע שאנחנו לא נכיר בנשים הנפגעות האלה, לא נכיר בבעיה, אוקיי? אני הצעתי, אחת ההצעות שלי גם בתוך הדוח של הפוליגמיה, להתמודדות עם הפוליגמיה, זה היה, אנחנו צריכים קודם כל להכיר במושג הזה של אישה נפגעת פוליגמיה, ולהכניס אותו לכל הפעילות והתוכניות והפסיקות ולכל מערך של התערבות שקשור לחברה הבדואית ולנשים הבדואיות, זה צריך להיות שם. ואנחנו, ברגע שאנחנו נכיר במושג הזה של אישה נפגעת פוליגמיה, אפילו אם יש צורך גם בתיקוני חקיקה לעשות את זה, אז אנחנו כן נתחיל לטפל בתופעה. אבל כל עוד אנחנו לא עושים את זה, אז אנחנו מאוד מאוד רחוקים. העובדים הסוציאליים הם מעורבים גם מבחינת הנהלה, גם מבחינת הכל. זה בהקשר של הפוליגמיה. עכשיו, ומה אנחנו באנו ואמרנו גם דרך איתך מעכי וגם בהמשך, זה להנכיח את התופעה, לשים אותה על סדר היום, שפסיקות בתי המשפט לענייני משפחה, של כבוד השופט אלון גביזון, זה מתחיל שהמאבק של הפוליגמיה מתחיל לקבל איזשהו ביטוי ומחלחל גם לתוך הפסיקות של השופטים שמתחילים לראות את הבעיה ואת הסוגיה של אנשים, זה מבחינתנו גם תחילתו של פתרון. אוקיי? זה גם תחילתו של פתרון. זה לא איזושהי אישה שניצבת, לא איזה משהו שהוא אטום, שאנחנו לא רואים אותו, לא מבינים אותו. הנה, אנחנו מבינים מה עובר על האישה, ואנחנו גם כשופטים מהמקום שלנו, כמערכת בתי משפט, גם פועלים כדי למגר את התופעה, גם מהמקום שלנו. אז זה יותר ויותר מה שזה קרה בשנים האחרונות, וגם אחרי הוועדה הבין-משרדית, שבאמת לקחה את התופעה ממקום של תופעה לא מדוברת בכלל, למצב של, ולא מדוברת ואפילו למצב של כל מי שהיא העיזה, אוקיי? להביע איזושהי עמדה מתנגדת או מסתייגת לתופעה, פשוט התגובה הייתה אלימה ומאוד מאוד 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 תוקפנית, למצב של התחיל שיח בתוך הבתים ובתוך המשפחות ובתוך היישובים, ופתאום אנחנו מתחילים לשמוע גם נשים וגם גברים שמתחילים לדבר על התופעה כתופעה שעושה עוול לנשים, לא רק לנשים, לילדים ולחברה בכלל. פתאום ההסתכלות היא הסתכלות גם על כל החברה. אז זה הצליח להביא את הסיפור ואת המאבק למעורבות ולשיח בתוך ברוב, בכל מקום, בכל משפחה זה נגע וזה חלחל. זה כרגע לא נעצר, ומן הסתם זה גם לא יעצר לא ביום ולא ביומיים ולא בשנה ולא בשנתיים, והשינוי הוא שינוי טווח ארוך, אבל זה שהמדינה מחליטה בנקודת זמן מסוימת, אחרי לחץ של הארגונים, של ארגוני הנשים ושל נשים אקטיביסטיות, כן להסתכל לנשים הבדואיות בעיניים, וכן לקחת את הסוגיה ולהתערב ממקום של שותפות ושל הכרה גם במה שקורה בתוך המשפחה הזאת, ממקום שכן משמיע את נקודת המבט ואורחות החיים של הנשים הבדואיות, זה מצוין וזה הישג בפני עצמו, ואנחנו נמצאים, אני מבחינתי, אנחנו כבר עלינו על הרכבת, ואם אנחנו מדברים לפני שנה וחצי, שנתיים, לפני הוועדה והצוות הבין-משרדי, לא הייתה שום כתב אישום, לא הוגשו כתבי אישום גם בפן הפלילי שהיא אכיפה. הפוליגמיה זה עבירה על חוק העונשין, שהעונש בצדה זה עד 5 שנות מאסר בפועל. אז
לאחרונה, פברואר 2019, הייתה ההרשעה הראשונה, אוקיי? אז, ויש עוד 20 כתבי אישום שהוגשו, אז מאפס אכיפה, יש יותר ויותר אכיפה. אכיפה היא חלק מהפתרון, הענישה מרתיעה, ואנחנו לא יכולים לשים אותה בצד. זה חלק מהפתרון, כמובן לצד גם נוהל של נציבות שירות המדינה, של נציב שירות המדינה חדש, שמדבר גם על עובדי מדינה, כי אנחנו רואים התופעה שהיא יכולה להתקיים גם אצל כל הגברים, זה לא מהכל, גם מורים, גם מחנכים, גם עובדים סוציאליים, גם הכל, יכולה פשוט להיות אצל כל אחד מהגברים, ולכן ברגע שיש עובדי מדינה שהם בעצמם פוליגמים או חושבים על זה, הציפייה היא, במיוחד במערכת החינוך בבתי הספר, שהמחנכים האלה שהם מודל לחיקוי עבור הדור הצעיר, הם צריכים להיות מודל לחיקוי טוב, מודל לחיקוי שהוא מעודד לחיים שהם חיים שלא פוגעים בנשים, לא פוגעים בילדים, של שוויון ושל כבוד הדדי, ולכן האכיפה מבחינה אתית ומבחינת כן לקבל וכן לקדם עובדים שהם פוליגמים בעצמם, זה עוד נקרא לזה רמזור אדום או איזה עוד צעד אחד שהמדינה צריכה התחילה בעצם ליישם ולנקוט בו, עוד לא רואים סימנים לזה, אבל זה משהו מהלך שהוא נשקל מאוד ברצינות, הופצה הנחיה לכל המשרדים השונים, הממשלתיים השונים, וזה בדרך להיות שם, זה בדרך להיות שם. צריך לדבר בהקשר הזה גם על בג"ץ גולדברג אז שהגשנו באיתך מעכי, אחרי שגם כחלק מזה שהמדינה בעצם לא הסתכלה על הנשים הבדואיות ולא ראתה אותן כשותפות ותמיד השיתוף פעולה נעשה מול הגברים, אז כך התנהגה המדינה ובעצם ממשיכה להתנהג עד היום הזה. כאשר קמה הוועדה להסדרת ההתיישבות הבדואית לפני מספר שנים בראשות השופט בדימוס גולדברג, הוועדה מנתה רק גברים בדואים, ועדה שכל כולה אמורה להכריע את גורל החברה הבדואית, גורל ההתיישבות הבדואית, הכפרים הבלתי מוכרים, פשוט לא נמנות בשורותיה או בין חבריה נשים בדואיות. ישבו בתוך הוועדה שתי נשים יהודיות, אחת מעומר, שזה מה שזכור לי. שאני אז שהופעתי בפני הוועדה לתת עדות, אני זוכרת שכאילו הייתי צריכה להסביר מה זה אישה בדואית, מה החיים שלה, מה הקשיים שלה, איך תפיסת העולם. ואני אומרת כאילו, אם יושבים שם אנשים ואותם אנשים וחלק ממה שאני דיברתי גם, ואז שהצעתי את הדיור הציבורי עבור הנשים הנטושות, שזה בעצם אנשים שהן גם נשים כתוצאה מהפוליגמיה, הנשים החד-הוריות שאין להם מקום מגורים מסודר בכפרים הבלתי מוכרים, ואז היה רעיון שהדיור הציבורי ומבנים ציבוריים כאלה יכולים להיות פתרון עבור האנשים האלה לחלץ מהמצב המאוד קשה, מהאלימות, ופשוט לפתוח בחיים עצמאיים, חיים של כבוד. ואז חוץ מזה שהיה צריך באמת להסביר את זה מול חברות ועדה שהן בכלל לא מהחברה הבדואית, הייתה גם התנגדות מהגברים הבדואים שישר סימנו את ההצעה כהצעה שיכולה דווקא לפגוע בנשים הבדואיות. אבל זה גם בא מנקודת המבט הפטריארכלית, שאיך היא מסתכלת על האישה ואיך היא תופסת אותה ברגע שהיא מקבלת בית או איזשהו מרחב בתוך מבנה ציבורי, אז אנשים יתחילו לסמן את המקום הזה כמקום רע, כמקום פסול, כמקום של נשים פסולות, ולכן זאת הייתה הראייה הכללית. ולכן כן,
ולכן בא הבג"ץ, בעצם העתירה שהוגשה, שבלי נשים בדואיות שישבו בתוך הוועדה הזו, אוקיי? והן יהיו חלק מהפתרון שיכתבו אותו ויסרטטו אותו וישפיעו על העבודה של הוועדה עצמה, אז זה מהלך פגום, זה מהלך לא מושלם, זה מהלך שמדיר קבוצה מאוד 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 גדולה, במיוחד כאשר אנחנו מסתכלים על אנשים כאלה שהמרחב הביתי, המשפחתי, הוא מרחב מאוד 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 חשוב לה, מאוד חשוב להן, והן אלה שגם מעצבות אותו. ואז לא רק שהחברה הבדואית מדירה את האנשים מלקחת אחריות על המרחב, אוקיי? אלא גם המדינה באה ממקום שהוא שונה, אחר, מתנשא, לא מכיר, ומשכתבת ומאשררת את האפליה הזו שמדירה את הנשים. וזה מאוד מאוד עצוב. אמנם הבג"ץ והעתירה הוגשו בשלב שהיה כבר שלב מאוד מאוד מאוחר, אחרי שהוועדה כבר סיימה רוב הפעילות שלה, אבל הייתה הבטחה שכן לשלב נשים, הייתה הכרה שזה משהו פסול ופגום. וזו אמירה מאוד מאוד חשובה מבחינת הנשים הבדואיות. זה גם מזכיר לי את העתירה של החד-הוריות, שאז אנחנו גם הגשנו יחד עם סינגורי קהילתי ועם עמותת מן ואיתך מעכי, נגד הנהלים הפסולים באותו הקשר של המוסד לביטוח לאומי, שמחליט שהוא רוצה דווקא לכתוב נהלים שפוגעים בנשים הבדואיות, בנשים האלה שמבקשות לצאת מתוך המרחב הפוליגמי הזה ולפתוח בחיים או במרחב אחר שהוא רחוק מהדיכוי ומהמלכוד הזה, ודווקא המוסד לביטוח לאומי בא ומקשה על האנשים האלה ושם נוהל של משפחה מורחבת. כאילו במדינת ישראל שהפוליגמיה היא העבירה פלילית, המוסד לביטוח לאומי בא ומכיר בתופעת הפוליגמיה, מכיר בה לא מהמקום שמסייע ועוזר לנשים הבדואיות, אלא מהמקום שאומר לאישה שניצבת בפניו, אישה שתובעת את הגמלה כחד-הורית, תוכיחי אחרת, תוכיחי שאת לא חלק ממשפחה מורחבת. המבחנים מאוד מאוד קשים, נקודת המוצא שלנו שאת לא צודקת, את מרמה אותנו, את חלק מהתא המשותף הזה, וזה בעצם אטימות, איך הפקידות ואיך הממסד גם תופס את החיים של אנשים בתוך התא הפוליגמי. אני תמיד אמרתי, ואני אמרתי את זה גם לאחרונה, זה לא מרחב של עושר ועושר, החיים בתוך התא הפוליגמי, אלא זה משהו שממלכד את אנשים, והציפייה היא דווקא שהממסד והמדינה כן יבינו את המצוקה והמלכוד של אנשים ויסייעו להן לצאת מהמקום המקשה הזה. ולראשונה, ואני חוזרת לראשונה שאנחנו מגיעים לבג"ץ ומתחילים להסביר להרכב של שופטים, אז מה זה אישה בדואית בכלל? כאילו אנחנו יושבים מול אנשים, כאילו עם כל הכבוד, אנשים שהדברים הכי פשוטים שצריך להסביר אותם על חיי האישה הבדואית. מה זה חיי האישה הבדואית? מה זה פוליגמיה? ואיך הנוהל הזה פוגע בנשים הבדואיות ואיך הוא ממלכד אותם, מנציח את המוחלשות שלהם ואת הדיכוי שלהם בתוך המשפחה הפוליגמית. אז זה הדברים של האלף בית ושל היסודות שצריך להסביר שם. ושם גם הייתה תזוזה והייתה הבטחה של המוסד לביטוח לאומי, של המחלקה המשפטית, של הכרה שהם יתחילו לתת משקל יחסי לכל קריטריון וקריטריון. זאת אומרת, אם אישה גרה בסמוך לבן זוג שלה, זה לא אוטומטי שהיא מקיימת משק בית משותף יחד איתו, וצריך לבדוק, והשאלה שצריכה להיות, לא הנחה שהיא גרה שם, אז היא מקיימת משק בית משותף, אלא למה היא נמצאת שם? מה מכריח אותה להישאר שם? כי זאת ההסתכלות, כאילו זה לא אישה שנשארת שם כי טוב לה, כי זה הבחירה שלה, כי היא חיה איתו ממש בשמחה ובאושר, אלא צריך להבין את הרקע האמיתי והנסיבות האמיתיות שבהן מתרחשת
תופעת הפוליגמיה, ומה גורם לאנשים האלה להישאר שם ולשתוק, ולא להקים קול זעקה נגד התופעה, ולהמשיך וכן להסתפק במעט, וכן לשלם מחירים ברמה האישית של אותן נשים, בבריאות שלהן, בחיים בצל העוני, אוקיי? רק כדי להישאר בקרבת מקום, רק כדי לזכות לגדל את הילדים, כדי לא להתנתק מהקטינים, כי זה גם נשק שנעשה בו שימוש אל מול נשים שמעזות לתבוע, שמעזות להתרחק, שמעזות לעמוד על הזכויות שלהן. אבל מה שמשמח באמת, כאילו במעקב, בראייה שלי של 10 שנים האחרונות, שאנחנו רואות יותר ויותר נשים, למרות הקושי, אוקיי? שכן עומדות על שלהן. יותר ויותר נשים מחליטות שנמאס להן לשתוק, וכן תובעות את הזכויות שלהן. גם מזונות, גם גירושין, הן לא שותקות. יותר ויותר גם אנחנו שומעים עדויות של נשים שבאות וחושפות את הסיפורים שלהם. זה לא מה שהיה. אז יש שינוי. בצל הייאוש הזה יש שינוי. עכשיו, בחזרה על הייצוג ההולם שלנו כנשים בדואיות בתוך הנגב, איפה אנחנו נמצאות מהבחירות שאוטוטו, מהשלטון המקומי, כמה, כאילו, אין בכלל, אין לנו ייצוג לא ברמה, כנשים בדואיות לא ברמה המקומית בתוך השלטון המקומי, ולא ברמה הארצית בתוך הרשימה המשותפת ואחרות. זאת אומרת, יש 0 ייצוג לנשים הבדואיות. אז איך לא רואים אותנו? זאת השאלה. כאילו, איך לא מצליחים לראות אותנו, את הנשים הבדואיות, את הסוגיות שלנו, כל כך קשות, וגם בכלל, כאילו, למה אין לנו ייצוג? כאילו, למה אנחנו מודרות בכינוסים שעושות הרשימות? אם אני אקח את הרשימה המשותפת, בכינוסים שלהם, רק שבוע שעבר, לפני כמה ימים, היה כינוס שהיה רק של גברים. לא היה שום ייצוג לאנשים, לא מבחינת הדוברות ולא מבחינת הקהל. אנשים מודרות ומורחקות מהשיח הזה, מהמקום הזה. אם אנחנו רואים שכן יש ייצוג לנשים הערביות, אוקיי? לא מהדרום, לנשים הבדואיות אנחנו עדיין לא שם. אנחנו עדיין זקוקות לנציגים בדואים, שכן ייצגו את האינטרסים שלנו, שידברו עליהם. לא בדיוק עושים את זה, מבחינתי, איך שאני רואה את הדברים, אוקיי? כי בסופו של יום הם מביאים את הדברים רק מנקודת המבט שהיא כן משרתת אותם, וכשאני שומעת חבר כנסת מכהן אומר שסוגיית הפוליגמיה זה סוגיה שלא צריך להביא אותה לסדר היום, וגם חברות כנסת, אז מבחינתי יש פגם בתוך הייצוג הזה. וצריך לעשות את זה אחרת, ולכן בתוך המצב הזה של היעדר ייצוג לנו, הנשים הבדואיות, מבחינתי, אני רואה ואני שוקלת גם כל שיתוף פעולה שיכול לקדם את האינטרסים שלנו, את הנושאים שלנו. וזה התבטא גם בסיפור של הפוליגמיה, התבטא בסיפור של אלימות במשפחה ורצח נשים, ובכלל. ולכן כתשובה למצב הזה האבסורדי שאין בכלל נשים, וכביכול אין נשים בדואיות שיכולות לייצג ומסוגלות לייצג את האינטרסים שלהם ברמה המקומית והארצית, אנחנו הובלנו יחד, גם איתך מעכי, גם ארגון סדרה ב3 שנים האחרונות, פרויקט שעבד עם נשים כדי להשמיע את הקול שלהם, שבסופו של דבר השיק מועצת נשים בדואיות מכל הכפרים הבדואים, מרוב הכפרים הבדואים השונים, שעבד עם מוקדי נשים בתוך הכפרים הבלתי מוכרים, בתקווה שאנחנו נצליח
כן להביא את הקול שלנו ואת הסוגיות שמעסיקות אותנו, אנחנו הנשים, איך שאנחנו רואות את זה, לסדר היום, גם החברתי וגם הציבורי. ולכן, אגב, השיחה הקודמת של יופי תירוש, אנחנו יזמנו מפגש של נשים לנשים, מפגש של נשים מועמדות ונציגות של רשימות, בשבוע הבא יתקיים, שידברו עם נשים בדואיות, ישמעו את הנושאים שמעסיקים אותם, וכן, זה גם מבחינתנו הזדמנות לחשוף את הרשימות השונות, המפלגות השונות, את המועמדות השונות, למה שקורה כאן בנגב עם הנשים הבדואיות, לשמוע את זה ממקור ראשון מהנשים הבדואיות, ולא רק מהגברים הבדואיים, מה שקורה עד היום לצערי.